מכירים את הרגע הזה במטבח שאתם רוצים להניח סיר חם על השיש, אבל אתם יודעים שזה יהרוס אותו? מי לא מכיר? פריצת דרך עולמית בענף השיש למטבחים מאפשרת לנו משטח עמיד בפני חום, כתמים, חומרי ניקוי וסריטות. שלום לאייל שימן, מנכ"ל חברת למינם ישראל. שלום יוליה. אז בואו נתחיל ככה בלהבין מה זה למינם. למינם זה בעצם שם של חברה איטלקית. חברה לייצור לוחות פורצלן מאיטליה. Mm-hmm. החברה הזאת מייצרת לוחות פורצלן למטבחים, לדלפקים, לריצוף, לחיפויי קירות, לכל אפליקציות שרק אפשר לדמיין בתחום השיש. אז מה ההבדל בין החומר הזה לחומר המוכר? אז זהו, שהחומר המוכר הוא חומר טבעי, הוא חומר שנחצב בטבע, ומשום כך יש לו את האיכויות של הטבע, ויש לו גם את המגרעות של הטבע. Mm-hmm. החומר הזה, הפורצלן, הוא חומר שמיוצר במפעל, יש לו איכויות, למשל, עמידות. כמו שאת אמרת, עמידות לכתמים, עמידות לסריטות, עמידות לחום, אפשר להניח סיר לוהט, מחוות, או מגש מהתנור ישירות על המשטח, הוא לא יתפוצץ. Mm-hmm. החומר הוא אנטי-בקטריאלי, כך שהוא לא צובר לכלוכים ובקטריות שמתפתחות עליו. יש איכויות מאוד מאוד משמעותיות לחומר. באיזה הגדלים, צבעים, אפשר למצוא את החומר? אז זהו, שחברת למינם יצרה פריצת דרך בעצם ההמצאה של לוחות ענק. מה זה לוח ענק? 1.20 מטר, 1.60 מטר על 3.20 מטר. זה לוחות באמת ג'מבו, mm-hmm. שמאפשרות לחתוך מתוכם פלחים גדולים למטבחים, לריצוף, אבל לא 80 על 80 מטר, אלא 1 מטר על 3 מטר, או 1.20 מטר על 3.20 מטר. זה מאוד מאוד מרשים, זה יפה ביותר במשטחים גדולים, mm-hmm. בבתי מלון, במבני ציבור, בהחלט איכויות מדהימות. ואני מבינה שזה חומר ירוק וידידותי לסביבה. נכון. 80% מתהליכי הייצור בחברת למינם מבוצעים בטכנולוגיה ירוקה. זה אומר החשמל שמופק על מנת לייצר 1,200 מעלות מופק מאנרגיית השמש, וכמובן מחזור של שפחים שנעשים בתוך המפעל הוא באוריינטציה של שמירה על הכדור הזה. טוב, אז אנחנו פה בעיצובינה. וככה, העיצוב חשוב לכולם, אין מה לעשות. אז איך באמת מוצר סינתטי מתחרה במוצרים טבעיים שנחשבים ליפים ביותר? שאלה מצוינת. תראי, מה שקורה, זה נכון שהטכנולוגיה מאפשרת לפורצלן לעשות קפיצת מדרגה בכל מה שקשור לאיכויות של החומר. Mm-hmm. אבל הסיפור של העיצוב הוא לא פחות דרמטי, כיוון שבתהליך הייצור מייצרים בחברת למינם סוגי צבעים וקולקציות מרהיבים שמדמים את הטבע. מה שקורה שעל הלוחות מדפיסים במדפסות דיגיטליות, ומדפיסים שם את כל הצבעים שאנחנו מכירים, אבל לא רק את צבעי האדמה והצבעים הטבעיים, אלא צבעים אחרים, ועם גידים, ועם נימים, ולבנים, וקהים, ודגמי עץ למשל. אפשר לראות צבע עץ, שהוא צבע בוטשר, שהוא מדמה עץ, לא רק במראה שלו, אלא גם במגע. אתה נוגע בלמינם, אתה נוגע במשטח הפורצלן, והוא טיפ-טיפה גלי, הוא טיפ-טיפה מדמה שאנחנו נוגעים בעץ טבעי, כך שהגענו ברמת הטכנולוגיה לא רק לפרקטיות של המוצר, אלא גם לעיצוב שמאוד מאוד קרוב לטבע. איזה יופי. טוב, אז האפשרויות הן רבות, כפי שאני שומעת. כן. תודה רבה לך. תודה לך. חשוב מיני. מאוד. אז כשאתם חושבים על המטבח העתידי שלכם והמשטחים בכלל, תחשבו למינם.